שלום לכולם, בסרט הזה אנחנו הולכים ליצור רייד 10 ורייד 5, והכי חשוב, למדוד ביצועים של ארדיסק רגיל, של ארדיסק ברייד 5, של דיסקים ברייד 10, של דיסק ב-USB, ולראות איך הביצועים משתנים וכמה שזה חשוב ואיך אנחנו מודדים את זה. אז בואו נתחיל מהבסיס. קודם כל, איך מודדים ביצועים של דיסק? למי שלא יודע, יש כמה מדידות מקובלות. המדידה הראשונה נקראת sequence, קריאה וכתיבה ברצף. פשוט לוקחים, נותנים לדיסק ברצף לקרוא מידע או ברצף לכתוב מידע. לעומת זאת, יש random. random באקראיות, זה אומר נותנים לו לקרוא פעם ממקום אחד בדיסק, פעם ממקום אחר בדיסק, שיתרוצץ בין המקומות בדיסק. אוקיי? ההתרוצצות הזאת בין המקומות בדיסק לוקחת לו זמן. ואז אנחנו באים לבדוק מה בעצם, באיזה מהירות הוא יודע לרוץ בין המקומות בדיסק. עכשיו, הבאתי לכם פה כל מיני סוגי דיסקים וכל מיני סוגי ריידים, ואנחנו הולכים לראות ממש מה ההבדל. אז אמרנו, יש לנו sequence, קריאה וכתיבה ברצף. יש לנו random, random זה באקראיות, כן? בצורה אקראית. 512, חתיכות של 512 קילו בייט, אנחנו קוראים בצורה אקראית. 4K, חתיכות של 4 קילו בייט, שזה די נפוץ היום. חתיכות של 4 קילו בייט בצורה אקראית מביאים מהדיסק. ומה קורה לקונטרולר, לבקר הזה שאליו מחובר הארדיסק, כשנותנים לו תור ארוך של פקודות, איך הוא מסתדר עם התור הפקודות הזה ואיך הוא נהיה יותר יעיל או פחות יעיל, כן? איך הוא מתנהל עם אותם 4K, אבל לא מביאים להם אותו אחד אחד, מביאים לו כולם ביחד. ברגע שאנחנו מביאים לו תור ארוך של פקודות ביחד, הוא יודע לעשות התייעלות פנימית ולהביא את כל אלו שאחד ליד השני במכה אחת. תחשבו שאמרנו לו, לך תביא 4K מפה ו-4K משם, והפקודה השלישית 4K ממקום הראשון. אז הוא יודע לחבר את הפקודה הראשונה והשלישית לקריאה אחת רציפה. הבנתם? כאילו לייעל את התור הפנימי שלו. אז תסתכלו מה קורה. הארדיסק הראשון הוא מסוג SSD. כן, זה הארדיסק הראשון, הוא מסוג SSD, הוא קטנצ'יק, אם אתם רואים, הוא רק 150 מגה, 120 מגה. הארדיסק השני זה הארדיסק רגיל של טרה, והארדיסק השלישי שיש לנו פה זה הארדיסק של טרה שמחובר ב-USB. כן, זה הארדיסק לא קטן, זה הארדיסק גדול של 3.5, גודל 3.5, לא הארדיסקים הניידים של USB, אלא הארדיסק הרגיל של מחשב הרגיל שחיברתי אותו דרך USB. דרך אגב, זה וזה, שני אלו בדיוק אותו הארדיסק, ההבדל היחיד ביניהם שזה מחובר ב-USB, קונן E זה ב-USB, וקונן D מחובר ברגיל, בסאטה רגיל מאחורה. יפה מאוד, בסאטה רגיל בפנים, זה יושב בפנים, זה יושב בפנים, זה SSD שיושב בפנים, זה ארדיסק רגיל שיושב בפנים, וזה ארדיסק USB חיצוני. אני מאוד אוהב כשמערכת הפעלה וכל התוכנות שלי מותקנות על קונן C קטן וזול, שעולה איזה פחות מ-100 דולר, 50 אפילו דולר, זה עולה. ארדיסק קטן, אבל הוא נורא זריז. שימו לב, ארדיסק SSD קורא במהירות של 178 וכותב במהירות של 86. שימו לב, SSD קורא מאוד מהר. דרך אגב, בשביל SSD זה נחשב לאט בינינו. הוא מסוגל לקרוא כפול מזה. אני לא יודע למה הוא לא עובד כל כך טוב. עקרונית, הוא פעם היה עובד אצלי בכפול מהירות. ולעומת זאת, זה SSD אצלי בנייד, במחשב הנייד שלי ה-SSD יותר טוב, הוא קורא יותר מהר. וכותב במהירות 86, כן? לעומת זאת, בקריאה רציפה, שתבינו, קריאה רציפה היא מאוד חשובה, כי מעל 50% מהפקודות קריאה וכתיבה במחשב, הן בעצם פקודות ברצף, כן? כי אנחנו היום עובדים עם קבצים יחסית גדולים, ובגלל שאנחנו עובדים עם קבצים גדולים, אז יש לנו בעצם ברצף, לא, אין קבצים של 4K, אז אנחנו מביאים אותם ברצף, את הקריאות והכתיבות בערך 50%, ככה מקובל לחשוב, ש-50% מהקריאות והכתיבות זה
הם ברצף, ולכן המדד הזה מאוד חשוב, וזה המדד שמפרסמים אותו על האריזות של הדיסקים. כשאתם תנסו להשוות דיסקים או לקחת אריזה של דיסקים, אז תראו שהמהירויות שמפרסמים כברירת מחדל זה מהירויות של קריאה וכתיבה רציפות. אז 50% זה כאלו, וקרוב ל-30%, 25% נוספים, זה 4K. 4K זה אומר בצורה אקראית 4K. אוקיי? יפה מאוד. אז שימו לב, הארדיסק SSD יודע לקרוא, במקרה שלי, במהירות 178 מגה-בייט, מגה, כל שנייה. לעומת זה, הכתיבה שלו בעייתית קצת, כן? למה? כי הארדיסק SSD זה לא דיסק שמסתובב, זה דיסק שהוא בעצם עשוי כמו דיסק און קיו, זה דיסק אלקטרוני בפנים, כן? אם אנחנו ניכנס לנפתח גוגל ונראה מה זה SSD, אתם תראו שבפנים כשמפרקים את ה-SSD זה נראה כמו דיסק און קי כאלו, אתם רואים? כמו פלאשים כאלו. במקרה הזה יש פה 1, 2, 3, 4, 5, 10 חתיכות של פלאש. יכול להיות שיש גם מהצד השני עוד 10 חתיכות, לפעמים עושים דו צדדי, לפעמים חד צדדי. בכל אחד כזה יכול להיות, אני לא יודע במקרה הזה כמה גודל שלו, אבל זה יכול להיות 32 מגה, זה יכול להיות 64 מגה, תלוי בנפח של הדיסק, כמה כמות שלו. אתם רואים, זה פשוט מאוד. לעומת זאת, דיסק רגיל, הישן המגנטי, זה דיסקים שמסתובבים, והראש צריך לזוז קדימה ואחורה, וזה לוקח לו זמן. זה נקרא זמן חיפוש. זמן חיפוש הזה, זה בדיוק מה שמעכב לו את הפעולה, ובגלל זה אתם תסתכלו שב-4K SSD, תראו איזה ביצועים טובים, הוא מגיע ל-23 בקריאה, אתם רואים ב-512, ברנדום 512, הוא מגיע כמעט לאותו דבר. זאת אומרת, אם אני מביא לו חתיכות קטנות לקרוא לא ברצף וברצף, זה כמעט אותו דבר. לעומת זאת, ארדיסק רגיל, ברגע שאתה לא מביא לו ברצף, שימו לב, הביצועים יורדים מ-70 ל-28, אוקיי? מ-70 ל-28. למה זה יורד מ-70 ל-28? כי לוקח לו זמן לחפש, לגלגל את הדיסק ולהביא את הראש למקום הנכון, לחפש את המקום. הוא קורא את המידע, אחרי זה אתה אומר לו, לך תקרא במקום אחר, עוד פעם הוא צריך לסובב אותו, ועוד פעם לוקח לו זמן חיפוש. הזמן חיפוש הזה, שימו לב, לעומת קריאה ברצף בלי חיפוש, היא מכפילה, כן? זה לוקח לו פי שתיים יותר זמן לקרוא משהו אם צריך לחפש אותו בדיסק. לעומת זאת, דיסק שהוא לא מסתובב, שהוא מהסוג החדש יותר, והוא כמעט אותו דבר, שימו לב, 170 ו-178, כן? ברנדומלי, באקראי 512. ובדיסקים הרגילים זה יורד כמעט לחצי. אתם יכולים לראות. יפה מאוד. אז אנחנו עכשיו, וזה תור, איך הוא מתפקד עם תור ארוך, אתם רואים? ברגע שיש לו 4K רנדומלי אקראי, אז הוא מביא בקושי 300 קילו בייט, פחות ממגה הוא מביא בשנייה, אבל אם אני דוחף לו המון המון דברים לתור, הוא מתייעל, הוא מביא אותם לפי היגיון, כן? הוא מביא את כל אלו שאחד ליד השני ביחד, ואז אתם רואים, הוא עולה פי שלוש יותר בביצועים, בתנאי שאנחנו עושים לו תור מאוד ארוך של פקודות. מה שקורה שהתור הזה ארוך של פקודות, לא בחיי היומיום שלנו אנחנו לא נפגוש את זה, אלא אם כן זה שרת עמוס. כן? בשרתים אנחנו רואים תורי המתנה. שרת ש-100 אנשים מתחברים עליו, 1,000 אנשים מתחברים עליו, 2,000 אנשים מתחברים עליו, כמו אתרי אינטרנט, כמו שרתים עמוסים עם מסד נתונים. שם אנחנו רואים בעצם תורי המתנה לדיסק, והמדד הזה חשוב. אצלנו בחיי היומיום אנחנו לא נראה תורי המתנה לדיסקים, אולי איזה 1, 2, לא דברים מטורפים, אז המדד הזה קצת פחות חשוב לי. אני מסתכל לרוב על סיקוונס, שזה מאוד מאוד חשוב, ועל 4K, כן? אני רואה פה ב-4K שדווקא הדיסק הזה קצת מפשל, וכתיבה פה יורדת, ו-USB, תראו איך ה-USB דופק הכל. אני לא יודע אם זה ארדיסק או זה אותו דיסק, זאת אומרת אני לוקח את הדיסק הזה, מוציא מ-USB, מכניס אותו בסאטה, כאילו מחליף לו את החיבור במקום שיהיה חיצוני דרך USB, דרך בקר USB, אני מחבר אותו בישירות פנימה, הוא נותן כפול מהירות. כן? זה ההבדל בין לעבור כמה בקרים ובקר של USB לבין לעבור ישירות בסאטה.
האמת שצריך באמת לבדוק למה זה יורד ככה, יכול להיות שהקופסה, יש לי קופסה כזאת שמתאמת את הדיסק החיצוני לסאטה, יכול להיות שהקופסה הזאת קצת דפוקה. אתם רואים שזה יורד בביצועים. עכשיו זה מאוד מאוד חשוב, למה זה חשוב? תסתכלו, היה לי שרת, למה אנחנו בכלל מדברים בסרט הזה על הביצועים? כי היה לי שרת, זה השרת שלי, שאנשים התלוננו לי, המתכנתים שעובדים על השרת הזה, זה כמו מעין מחשב כזה שמתאמנים עליו, עושים עליו דברים. כן, יש כמה מתכנתים שעושים כל מיני בדיקות על השרת הזה. אז הם התלוננו לי שהשרת הזה לבדיקות הוא נורא נורא איטי. ואז התחלתי לחקור את הנושא הזה, אחרי איזה שנה שאני אמרתי להם תעשו ריסטארט ותעזבו אותי בשקט. אחרי שנה שהם התלוננו לי, אמרתי טוב נחקור את העניין. אז תסתכלו מה קורה. יש פה, אני כבר מראה לכם תוצאה סופית, יש פה רייד 5, ושימו לב מה קרה פה ברייד 5 בקונן C, כן? רייד 5 פה קורה במהירות 200 מגה, אבל כותב במהירות רק של 40, שימו לב מה זה 40? זה כמו USB, כאילו השרת עובד במהירות של דיסק USB, אתם מבינים שזה ממש ממש קצת, תסתכלו, 40 מגה, זה כמו דיסק רגיל, USB כזה, יש USB שמגיע ל-40 מגה, כמו הארד דיסק רגיל, אוקיי? עכשיו זה לא, זה מאוד מאוד לאט. ואז עשיתי RAID 10, אתם רואים בקונן D עשיתי RAID 10, ואותם דיסקים בדיוק, כשהם עברו ל-RAID 10, שעוד דקה אנחנו נראה אותו ביחד, שימו לב, זה קפץ מ-40 ל-140. כן, מ-37 ל-139. זאת אומרת, פי 4 יותר מהר, פי 3 יותר מהר. תחשבו שבמקום 37 זה נוסע, תחשבו, יש רכב שנוסע 37 קילומטר לשעה, רכב שנוסע 37 קילומטר לשעה, מה שנקרא, אתה עוקף אותו עם האופניים החשמליות, לעומת זה רכב שנוסע 140 קמ"ש. אתם מבינים הבדל, כן? יפה מאוד. עכשיו, אנחנו הולכים עכשיו לראות איך יוצרים את הרייד, איך קובעים מה זה רייד 10, רייד 5, איך לעשות אותו, איך לנהל אותו. ופה קודם כל רציתי להראות לכם את הביצועים. כן, אתם רואים פה שהביצועים מאוד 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 משתנים כשאנחנו עוברים מרייד 5, שקונן C זה רייד 5, לעומת זה רייד 10. מה זה רייד 10? מי שלא סגור מה זה רייד 10, בואו אני אראה לכם תמונה ואסביר לכם בשתי מילים מה זה רייד 10. רייד 10 זה קודם כל עושים רייד 5, הנה יש לנו פה תמונות, יופי, בואו נראה איזשהו רייד 10, יש לנו פה רייד 10, כן הנה זה רייד 10, יש לנו פה רייד 10, כן, רייד 10 עושים קודם כל רייד 0, שזה אומר מחלקים מידע לשני חלקים בלי שום גיבוי, אם צד אחד נופל אז הצד השני גם הלך, אבל כדי שזה לא יקרה, כן? כדי שזה לא יקרה, שמים רייד אחד על כל אחד מהצדדים. זאת אומרת, שימו לב, יש לנו מידע A1, הוא נרשם פעמיים, אחרי זה A2 נרשם פעמיים. זה כמו מירור, אבל קודם כל עשינו רייד 10, רייד 0. זאת אומרת, קודם כל לקחנו מידע, חילקנו אותו לשני חלקים, ואמרנו, קחו, תרשמו את המידע. ברגע שחילקנו אותו לשני חלקים, הכל נהיה פי 2 יותר מהר, כי יש פחות זמן לחכות לדיסקים. כל דיסק, כביכול, עושה כבר חצי מעבודה. אחרי שחילקנו אותו לשני חלקים, אמרנו, אבל לשני דיסקים, תכתבו אותו במקביל. במקביל. למה? כדי שאם דיסק אחד הזה, הפיזי הזה, נופל, יש לי העתק כאן. עכשיו, הבנתם? אז זאת אומרת, מחלקים מידע לשני חלקים, וכל חלק זה כדי לזרז, כן? מחלקים מידע לשני חלקים כדי לזרז, וכל חלק רושמים בשני מקומות. ואז יוצא מצב שאנחנו נהנים מזה שזה פי 2 יותר מהר, מאשר דיסק בודד, ובואו נראה שזה באמת פי 2 יותר מהר, אתם רואים? הוא כותב, קורא במהירות 215, וכותב ב-140, 215 ו-140, לעומת זה דיסק בודד, זה 70 ו-70. אתם רואים? זה דיסק רגיל של סאטה. במקום 70 ו-70, קיבלנו אפילו קצת יותר, אתם רואים? 215 ו-140. למה? כי זה לא שני דיסקים, זה 4 דיסקים פה, כן? כן, זה יצא הרבה יותר מהר. יפה מאוד. אז באמת המהירויות עולות.
עכשיו, מה החיסרון של רד 10? ש-50% מהדיסקים, 50% מהדיסקים שקנינו, קנינו 4 דיסקים. זה וזה זה העתק, זה וזה מעתק אחד של השני. זה אומר ש-50% מהדיסקים הלכו לנו לאיבוד, אנחנו לא יודעים ליהנות מהמקום שלהם. תחשבו שאם הייתי מחבר אותם סתם, כמו דיסקים רגילים, היה לי פה 2 טרה ועוד 2 טרה ועוד 2 טרה ועוד 2 טרה, היה לי פה נניח 8 טרה. במקום 8 טרה יש לי רק 4 טרה. למה? כי 50% מהמקום הלך לטובת ההעתקים. יפה מאוד, זה רייד 10. לעומת זאת רייד 5, אתם בטח כבר יודעים, כן, אנחנו נעשה חזרה. רייד 5 עושה חישובים, זה החיסרון שלו. הוא עושה חישובים ומחלק מידע בין כל הדיסקים. אתם רואים חלק ראשון בדיסק אחד, חלק שני בדיסק שני, שלישי בשלישי, ובאחרון לא שם את הסכום שלהם. אוקיי, שם את הסכום. דרך אגב, את הסכום, שימו לב, בשורה הבאה הוא כבר מפזר בדיסק אחר. הוא כל הזמן זורק את זה בדיסק אחר, את הסכום. לא שזה משנה משהו. יפה. אז מה שזה נותן, שבעצם אנחנו מקבלים פה ביצועים כביכול של 3 דיסקים במקביל, שזה אמור להיות מהר יותר. במקום 2 דיסקים במקביל, יש לנו 3 דיסקים במקביל, כן? מידע מתחלק ל3 חלקים, ונרשם ב3 החלקים. הסכום הזה לא מעניין אותי, מבחינתי הוא לא קיים. אז המידע מתחלק ל3 חלקים ונרשם ב3 חלקים, אז זה אמור להיות יותר מהר מאשר לחלק את זה ל2 חלקים, נכון? מבחינה מכנית. הבעיה היא ברייט 5 לחשב את הסכום הזה בבקר זול, בבקר שאליו מחוברים הדיסקים, בבקר זול, יכולה להיות בעיה. וזו בדיוק הבעיה אצלי פה במחשב. אצלי במחשב כאן, בקונן C, אתם רואים, ברגע שהוא צריך לכתוב מידע, כן, ברגע שהוא צריך לכתוב מידע, הוא נופל מ-200 מגה של לקרוא, זאת אומרת, הוא יודע לקרוא במהירות של 200 מגה, אבל ברגע שצריך לכתוב, הוא צריך לחשב את הסכום הזה, ולכתוב את הסכום הזה. עכשיו, הבקר רייד שלי זה בקר מאוד זול, למעשה זה בקר חינמי, שמגיע בתוך לוח M מתנה. ואני אמרתי, יאללה, נהנה מהבקר הזול שמגיע לוח M מתנה, שמתי עליו 4 דיסקים, ועשיתי רייד 5, בואו תראו, עשיתי רייד 5 על הבקר הזול שהגיע לי חינם בלוח M, לא בדקתי ביצועים, ופתאום אני רואה שהקריאה שלו היא רק, הכתיבה שלו 40 מגה בשנייה, שזה מאוד לאט, זה אפילו יותר לאט מדיסק רגיל, למרות שיש פה 4 דיסקים, בגלל שהוא כל כך איטי בחישובים שלו, שעד שהוא מחשב דברים זה כמו דיסק רגיל, ומה שקורה זה שהמתכנתים סבלו מזה שנה עד שלא התפניתי לטפל בזה. אז תסתכלו מה יש לנו, יש לנו פה תוכנה של אינטל שמגיעה עם לוח M חינם, ואמרתי יאללה בוא ננצל את זה, נעשה רייד חינם, רייד 5 חינם. לקחתי 4 דיסקים של 2 טרה כל אחד, אספתי אותם מעין קבוצה אחת, ובקבוצה הזאת אני מחלק אותה לריידים. אוקיי, זה היגיון טיפה שונה של אינטל פה. יש כאלו שעושים אחרת. אז מה שקורה זה שיש לי פה בעצם קונן C על רייד 5, והיה קונן D על רייד 5. והביצועים שלו היו, אתם רואים, 40 לעומת 140. דווקא בקריאה, ברייד 5 אין בעיה. למה? כי הוא לא צריך לחשב שום דבר, הוא פשוט קורא את הכל. ושימו לב, הוא קורא במהירות של, אתם רואים, 215 מגה, בעצם היא 215 מגה, שזה 3-4 דיסקים במקביל, 4 דיסקים במקביל 215 מגה, לעומת זה SSD 1 קורה במהירות של כמעט אותו דבר. אוקיי? זה SSD והמחשב הרגיל הוא ב-70. יופי. עכשיו, כל הביצועים האלו נראים לכם אולי לא חשובים, אבל זה ממש משפיע על עבודה, חבר'ה. מי שקצת מבין, זה קריטי לעבודה. כל הנושא הזה של הביצועים הוא מאוד מאוד חשוב לעבודה, במיוחד כשעובדים כמה אנשים. אתם רואים, אני עשיתי טעות, לא בדקתי ביצועים לפני שהתחלתי להתקין להם תוכנות, אמרתי מה זה השטויות האלו, יאללה שירוצו. ופה הם סבלו שנה שהם ממש לא בחו לי, שעליתי על זה שרייד 5 נותן 37 במקום 139 ברייד 10. יפה, בואו ניצור בעצמנו רייד ונראה איך מנהלים ריידים ואיך עושים ריידים וניצור בעצמנו רייד. אז אני מנצל את העובדה
הרייד הזה למעשה כרגע זה קונן נקי לגמרי, תסתכלו. במיי קומפיוטר קונן די כרגע, אתם רואים הדיסק הזה. הוא ממש כל המקום שלו פנוי, אין עליו שום דבר, עדיין לא עשיתי בו שום קובץ. אז לא אכפת לי למחוק אותו, ליצור אותו מההתחלה ודברים כאלו. אז בואו נהנה מזה, ובשביל זה אני יוצר עכשיו את הסרט הזה. אז בואו נראה מה יש לנו. קודם כל, אחרי שאני יוצר רייד, הוא מופיע במחשב, כמו דיסק רגיל, Windows לא יודע שיש מתחת מאחורי הקלעים בקר רייד. מבחינתו יש ארדיסק אחד של 3 טרה. הוא לא יודע שזה לא באמת ארדיסק אחד, לא דיסק אחד. הוא לא יודע שמדובר פה על 4 דיסקים שעובדים ברייד 10. הוא גם לא יודע, Windows כמערכת הפעלה, כתוכנה, רואה שיש טרה אחד, קונן אחד טרה, קונן אחד 3 טרה. הוא לא יודע שהטרה הזה זה רייד 5. זה לא מעניין אותו. Windows שולח את הפקודות לבקר רייד, ובקר רייד מעביר את זה לדיסקים לפי התנהלות הפנימית שלו. דרך אגב, מי שרוצה לדעת מה זה בקר רייד, הוא יכול להיות מובנה על לוח M, הוא יכול להיות גם חיצוני. מה זה חיצוני? זה כמו כרטיס הרחבה כזה, PCI. יפה מאוד. אתם רואים? יש פה סתם באיזשהו בקר רייד, לקחתי איזשהו בקר רייד, הוא מתחבר למחשב בסלוט PCI, פה למטה, PCI Express. מלמעלה מתחברים לו הדיסקים, אתם רואים, מתחברים לו הדיסקים של SATA או SAS או SCSI, ישנים מאוד. אז מתחברים לו דיסקים, ויש עליו צ'יפ, אתם רואים, יש עליו צ'יפ, מעבד, שבעצם עושה את כל החישובים, וככל שהמעבד יותר טוב כך, הוא יעבוד יותר טוב ברייד 5. זה קריטי מאוד ברייד 5, ב-6, שעושים את כל החישובים. ויש גם על הבקר מקום לזיכרון. דרך אגב, למה צריך מקום לזיכרון על הבקר? למה הבקר צריך זיכרון משלו? תכף אנחנו נראה למה הבקר צריך לזיכרון משלו. ויש לו גם לבקר, אתם רואים, סוללה חיצונית. אתם רואים, יש לו סוללה חיצונית. יפה מאוד. הסוללה החיצונית הזאת למעשה שומרת על המידע שיש בזיכרון למקרה שנופל החשמל. זאת אומרת שאם ייפול החשמל למחשב ויש מידע בתוך הזיכרון הזה שהוא לא ילך לאיבוד, יש לו סוללה אישית שלו. יש לו את הסוללה האישית שלו, והסוללה האישית על הבקר רייד שומרת על המידע. איזה מידע יש על הרם של בקר רייד? איזה מידע יש עליו? יש עליו למעשה קש. זה נקרא קש. מה זה קש? אולי אני אראה לכם מה זה קש. קש של הבקר זה פה. אתם רואים? Write back cache. וגם בווינדוס יש לנו את הקש הזה. אתם רואים? כשאתם באים פה לדיסק ברמת ההתקן, אתם רואים פה בדיסק, CD, אופס, לא CD, דיסקים, דיסקים, דיסקים. אני בא פה לבקר, אני עושה properties מאפיינים, ויש לי פה write cache on the disk. מה הוא עושה הקש הזה? הקש הזה בעצם משפר ביצועים, על ידי זה שהוא מאפשר לבקר, לא משנה אם זה בווינדוס או לא, או פיזי, לבקר, להגיד לתוכנה, כתבתי הכל, הכל בסדר, סיימתי לכתוב. אבל בפועל הוא לא באמת סיים לכתוב. הוא השאיר את זה בזיכרון הרם שלו, ועוד שנייה הוא יכתוב את זה. תחשבו, זה כמו בן אדם נותן לך איזשהו נייר, אומר לך, לך תשלח את זה בדואר, אתה אומר לו, טוב, תמשיך הלאה, אני אשלח את זה אחרי זה. אתה משחרר אותו. ואז אתה צובר כמה ניירות והולך ביחד ושם את זה בתיבת דואר. אז אותו דבר קש. קש למעשה זה זיכרון רם שמשחרר את האפליקציה, את התוכנה, את המערכת ההפעלה שבא לכתוב עליו, אומר לה, אין בעיה, כתבתי, אבל בפועל לא באמת כתב, הוא יכתוב את זה אחרי זה, אבל התוכנה ממשיכה הלאה, התוכנה ממשיכה בחישובים שלה, בעבודה שלה, היא לא מחכה לאוקיי מדיסק. למה? כי היא קיבלה את האוקיי הזה כאילו זה נכתב. עכשיו זה מצוין, כי זה משפר ביצועים, כי אתה לא מעכב את המערכת ההפעלה. היא לא צריכה לחכות שבאמת תכתוב בדיסק, אתה נותן לה אוקיי מההתחלה. אתה נותן לה ישר אוקיי. עכשיו, אבל מה החיסרון? שאם נופל החשמל, בדיוק אמרת לה אוקיי, אבל נפל החשמל, ואין לך סוללת גיבוי, ואין לך על פסק, כמו סוללה ענקית שמחוברת למחשב, אז אם אין לך על פסק, ואין לך סוללה כזאתי, סוללה כזאתי, והמידע נשמר ברם של הכרטיס והוא הלך לאיבוד כי נפל החשמל,
מה שיקרה שחצי מידע נכתב, חצי מידע לא נכתב, התוכנה דיווחה למשתמש שהכל הצליח, ובפועל זה לא נכתב בדיסק. עכשיו זה יכול להיות קטסטרופה. תחשבו שבבנק, או באיזה מערכת מאוד חשובה, או באיזה קור גרעיני, התוכנה מדווחת שהכל בסדר, כתבתי את המידע בדיסק, הכסף עבר, אבל מה בפועל זה לא קרה, כשהמחשב ידלק, המידע לא יהיה שם, הוא ילך לאיבוד. עכשיו זה יכול להיות מאוד מאוד קריטי. בגלל זה, מי שרוצה להפעיל את הקש הזה כדי לשפר את הביצועים, אתם רואים כמו שאני הפעלתי פה את הקש, אתם רואים הוא enabled, הוא מופעל, וצריך לעשות שני דברים. או שהוא דואג שיש לו סוללה על הבקר, זאת אומרת אם הוא מפעיל את זה הוא צריך זיכרון, כמובן להכניס פנימה תוספת זיכרון, אבל שתהיה לו סוללה על הבקר, הסוללה הזה זה תוספת תשלום, או לשים על פסק. מה זה UPS? UPS זה על פסק. זאת קופסה כזאת קטנה, לא יודע, כן? זאת קופסה כזאת קטנה, שזאת סוללה ענקית, היא מאוד כבדה דרך אגב, כי יש בפנים הכל סוללות נטענות, ואם נופל החשמל, היא ממשיכה לתת חשמל למחשב, לשרת, אוקיי? ואז החשמל יחזור נניח חצי שעה, זה יכול להחזיק מעמד, זה יכול להחזיק גם 10 שעות מעמד. היתרון שאפשר לעשות כיבוי מסודר, המידע לא נופל באמצע, המידע לא הולך לאיבוד, אתה עושה שטדאון מסודר. ברגע שאתה עושה שטדאון מסודר, כל המידע נשמר בדיסק, והכל בסדר. ואין הפתעות אחרי זה כשמדליקים את השרת או את המחשב. בחברות עוד יותר רציניות, חוץ מעל פסק, מחברים שרת, שימו לב, סרבר רק בק. כן, שרת, שהוא נראה לפעמים כמו פיצה. אם אתם תסתכלו בשרת, בואו נמצא איזושהי תמונה של שרת מאחורה. משהו שאין לו יותר מדי פה קבלים. כדי שנוכל לראות. בשרת, אני בא להראות לכם שבשרת יש שני חשמל. הנה, פה, קלטתי שיש לו שני חשמל. תסתכלו, יש פה איזשהו שרת. ככה נראה ארון שרתים מאחורה, כן, ארון שלם. ושרתים מסודרים כמו פיצות כאלו. אתם רואים, זה שרת כלשהו, יחסית גבוה, תופס איזה 3U. יש שרתים שתופסים U1, יש 3U. אז בשרת הזה יש שני חשמל. למה שני חיבורי חשמל? שאחד, כל אחד מחובר ל-UPS, אבל חוץ מ-UPS, אחד מחובר לגנרטור. זאת אומרת, על הגג של הבניין יש גנרטור עם סולר שלו, כדי שאם והשני לחברת חשמל, שאם חשמל בחברת חשמל נופל, הולכים לגג, מתניעים את הגנרטור, או שהיום כבר הגנרטור יודע להתניע את עצמו כמו שצריך, לאוטומט. אז אם חשמל נופל בחברת חשמל, עדיין יש על פסק שיחזיק איזה חצי שעה, שעה, אבל אוטומט מופעל גנרטור. אז חוט אחד מחובר, חשמל אחד לגנרטור על הגג, חשמל שני לחברת חשמל. אוקיי? יפה מאוד. לרוב עושים צד שמאל וצד ימין. שמים כאלו שקעים של חשמל בצד שמאל וצד ימין. אולי פה נראה או משהו? הנה, אתם רואים בצד שמאל של הארון, זה הארון מאחורה. אתם רואים בצד שמאל של הארון שמו שיקי חשמל, וכל השרתים מתחברים לשיקי חשמל. פה, וזה הארון, כל אחד כזה זה שרת, אוקיי? כל אחד זה כזה שרת, ואתם רואים כחולים, זה קבל חשמל. אתם רואים, זה קבל חשמל שלו? סליחה, קבל חשמל, אמרתי, זה קבל, זה נראה לי קבל אופטי. זה נראה לי כמו קבל אופטי ככה קבל רשת אופטי, כן, זה נראה לי כמו קבל רשת אופטי. שהכל מתחבר פה, אתם רואים? כל השרתים עומדים אחד מעל השני, אתם רואים כל אחד U1, אתם רואים זה שרתים קטנים, כל אחד שורה. ואז בצד שמאל יש פה חשמל, אמור להיות גם בצד ימין, וזה קבל רשת. אתם רואים כל אחד קבל רשת. המנורות האלו זה סתם שטויות, זה מנורות שאפשר להדליק מקדימה. נניח אני רוצה פה להוציא איזשהו חלק. אני מסתכל מקדימה, אומר בשרת הזה אני רוצה להוציא חלק. אני בא מאחור, אני כבר לא יודע איזה שרת זה. אז אין לי כוח לספור מלמעלה כמה שרתים יש, כי יכולים להיות 40. אני יכול ללכת מקדימה, ללחוץ על הכפתור, הוא מדליק לי מנורה כזאת כחולה או ירוקה. ואז אני לא מדליק את כולם, אני מדליק רק אחת, ואז אני יודע לזהות את השרת שלי. אוקיי? אני יודע לזהות את המחשב שלי, את המחשב הספציפי. ככה מכינים לדוגמה ארון שרתים מאחורה, אם אתם רוצים לדעת. קושרים את כל הקבלים מהצדדים. אתם רואים? קושרים את כל הקבלים מהצדדים. וכדי שאפשר יהיה לראות, אחרת אם אתם לא קושרים שום דבר, זה נראה כמו ספגטי ענק.
ועושים אותם כמו כאילו, ככה עושים אותם. כן, זה מאוד יפה, ככה נהוג לעשות. וכבל רשת וכבל חשמל פה. יפה מאוד. טוב, בואו נחזור לרייד. אנחנו רוצים לעשות, דיברנו מה זה קש של רייד, אמרנו קש זה זיכרון מטמון שמשחרר את האפליקציה כדי שתעבוד מהר. התנאי להשתמש בזה שיש לך או סוללת גיבוי לכל המחשב שנקראת UPS, או סוללת גיבוי על הבקר עצמו. אם אתה מפעיל את האופציה בלי סוללת גיבוי בכלל, יש סיכון שהמידע ילך לאיבוד במקרה של הפסקת חשמל. וכמובן שסיכון כזה אף אחד לא לוקח, במיוחד בשרתים. זה יכול לדפוק בכלל את כל העסק, את כל המערכת הפעלה, זה גם יכול לדפוק, או את כל הדאטאבייס. טוב, בואו נראה מה יש לנו פה. אנחנו יכולים לתת שם לרייד, אתם רואים, נתתי לו שם רייד 10. הוא במצב תקין, מה זה תקין? זה אומר שאף דיסק לא מקולקל. אם דיסק אחד מתקלקל פה, אז הוא מתחיל להגיד שהוא במצב ירוד. סוג זה רייד 10, כאילו, מה הסוג? זה לא השם, שם זה אני יכול לקרוא לו, לא דוגמה, בוא נקרא לו, נניח SQL, דאטאבייס, או שרת דואר, אקשיינג', כל מיני כאלו דברים אני יכול לקרוא לו, לתת לו שם, ואז מופיע לי שם יפה פה, למקרה שיש לי הרבה ריידים, אוקיי? למקרה שיש לי הרבה ריידים, אני יכול לקרוא לו בכל מיני שמות. יפה מאוד. אז השמות האלו זה סתם כדי שיהיה לי נוח בעין, כשאני מנהל את העניינים פה. מה הסטריפ סייז? זה באיזה מנות אני ניגש לדיסק, כן? איזה גודל רצועה, כן? תחשבו שהדיסק הזה מחולק לרצועות. זוכרים כמו בתמונה בוויקי שהיו רצועות כאלו, A1, A2, זוכרים? אז מה הגודל של כל רצועה? ככל שרצועה גדולה יותר, כך מהירות העבודה גדולה יותר. אבל מה מתבזבז מקום? כשאני כותב קובץ הכי קטן בעולם, תסתכלו, אם אני אעשה פה קובץ וטקסט, ואני אכתוב בקובץ טקסט הזה רק ספרה אחת, הוא אמור לתפוס בית אחד. ואז באמת אתם רואים פה סייז בית אחד. אבל בדיסק הוא תופס 4K, 4,000 בית. למה 4,000 בית? כי יש רצועה מינימלית, כן? סטרייפ מינימלי, גודל בלוק מינימלי של 4K. למעשה מתבזבזים לי פה 4,000. אני יכלתי להכניס 4,000 קבצים וזה היה עדיין תופס אותו מקום. גם אם אני אעשה פה עכשיו הרבה מספרים, תראו מה יקרה, שומר את זה, סוגר, הרבה מספרים, פרופרטיז, אפילו שזה תופס 13 בייט של מידע, בפועל על הדיסק זה עדיין אותם 4,000. אז ככל שאתם מגדילים את הגודל של בלוק המינימלי, ככה אתם מבזבזים יותר מקום במקרה של קבצים קטנים, אבל במקרה של קבצים גדולים, הוא עושה נגלות יותר גדולות. זה כמו מסעית יותר גדולה. תחשבו שאני שולח אליו מסעית יותר גדולה, ואז במקרה שיש לי הרבה חומר לאוויר, זה הרבה יותר יעיל מאשר הרבה נגלות של מסעית קטנה. אז זה גודל המסעית, אני קורא לזה, אוקיי? זה גודל הדיסק, גודל הרייד, אני בחרתי פה רייד. Advanced, אפשרויות מתקדמות. האמת זה בקר מאוד מאוד פשוט, שמובנה לוח M, אז אין לו הרבה אופציות. אז יכול להיות שזה אפילו טוב לסרט. Write back cache, זה אומר שלמעשה זה את הקש הזה שמשחרר את האפליקציה, וזה משפר את הביצועים, האם אני מאפשר את זה או לא, תלוי במקרה שלי של השרת הספציפי הזה, יש לו על פסק. כן? לך אגב, על פסק הזה, אם זה מעניין אתכם, מחובר ב-USB לשרת, ואז ברגע שהוא מחובר ב-USB לשרת, הוא מדווח כמה נכנס לו, כמה יוצא לו, מה הטמפרטורה שלו, ומה שחשוב זה כמה עומס יש עליו, כמה זמן הסוללה מחזיקה. שימו לב, יש לו סוללה כרגע למקרה של הפסקת חשמל ל-240 דקות. כן? זה אומר 4 שעות, כן? 4 שעות הסוללה הזאת יכולה להחזיק מעמד. עם העומס שיש עליה כרגע, כי יש עליה רק 6% עומס. אתם רואים? ה-UPS הזה לא כזה מתאמץ. הטמפרטורה שלו זה 24 מעלות בפנים, שזה די בסדר. אחרת הוא מצפצף. והוא יכול להחזיק ל-4 שעות. למקרה של הפסקת חשמל, אני יכול אחרי שעה לתת לחברת חשמל לחזור חזרה. אם אני רואה אחרי שעה שהם לא חוזרים חזרה, אני עושה כיבוי מסודר. אבל יש לי שעה לעשות כיבוי. יותר מזה, הוא יודע לעשות כיבוי לבד. הוא יודע להגיד, אני יכול להגיד לו, תקשיב, כשהסוללה תגיע ל-50%,
או תעבור שעה, תן הוראה לשרת להתחיל בכיבוי. יש אופציה של כיבוי אוטומטי למקרה שאני לא בבית, או לא בחדר שרתים, אוקיי? אז יש את הניהול של UPS, בעצם אפשר לתת לו הרבה פקודות, אנחנו לא ניכנס עכשיו ל-UPS. אז זה Rideback Cache. System Volume. System Volume, אם יש על זה מערכת הפעלה או אין, שימו לב, כשאני לוחץ פה על C, אז הוא כותב שיש על זה מערכת הפעלה. כשאני לוחץ על D, הוא אומר שאין על זה מערכת הפעלה, זה אומר שאני יכול למחוק את זה. אתם רואים, אני יכול לעשות Delete Volume. לעומת זאת, כשיש מערכת הפעלה, אני לא יכול לעשות Delete. כן? האם להתחיל אותו, זאת אומרת, כאילו לפרמט אותו, אפשר להגיד? Verification, הוא יכול לבדוק שאין מידע חסר, שאין בלוקים שנדפקו. הוא עובר על כל הבלוקים ובודק שאין שום דבר דפוק. וגודל של, גודל של בלוקים ברמה הפיזית, לא ברמה הלוגית, ברמה הפיזית. מה הגודל של הבלוק המינימלי? יפה. בואו נעשה delete לווליום. delete לווליום. האם אתה בטוח שאתה רוצה למחוק? כל המידע ילך לאיבוד. Yes. מחקנו. עכשיו יש לנו רק קונן C. כן? שימו לב. נעלם לנו פה קונן D. אין יותר קונן D. אומרים אין פה יותר קונן D. וגם פה, תסתכלו פה בדיסק מנג'מנט, אין יותר קונן D. מערכת הפעלה לא רואה אותו יותר. עכשיו אני בא ואני עושה פה create, ליצור. ליצור volume.